ודבר אחרון לגבי אוריך, פרסם רועי ינובסקי בכאן 11 הערב שהחשד, הקטרים שילמו כ$10 מיליון בסך הכל לשורה של בכירים ישראלים במערכת הביטחון לשעבר, אנשי מוסד לשעבר ואנשים בסביבת ראש הממשלה בעבור שירותים לקטר בשנים 21 עד 24. מעניין. חברת פרספשן בבעלות איינורן שהוא עסקה באחד הפרויקטים קיבלה כ$45,000 בחודש עד המחצית השנייה של 24. מתוך הסכום הזה, אוריך קיבל כ$18,000 בחודש, גם במהלך 24, הסכומים המלאים ומסלולי נתיב הכסף מיד. אז אוריך הגיב לו, אם היית פונה לתגובה, היית מגלה שזה לא נכון, כנראה שזאת הסיבה שלא פנית. אגב, גם אם עושים שם את פרספשן, כן, וזה לא אוריך ולא זה, ופלדשטיין, לפי מה שהבנתי, קיבל כמה עשרות אלפים, לפי מה שהבנתי, כמה הוא קיבל 40,000 בחודש, ל3-4 חודשים. מה? כן, נכון? זה מה שמטריד אותך? לא, אז אוקיי, אני מוריד 100,000, 200, 10 מיליון. איפה כל ה10 מיליון? מי האנשים שקיבלו את הכסף? זה מה שמעניין אותי. הבנתי, יש פה אוריך ופלדשטיין, שאוריך עשה את בכלל, כשנתניהו היה באופוזיציה, הם עשו את המונדיאל. זה שכל הבכירים לשעבר שמופיעים. 10 מיליון. זה מה שקוראים באנגלית, the proof is in the pudding. בדיוק. אוקיי? אם יש $10 מיליון, ואנחנו יכולים להצביע, בוא נגיד, על $2 מיליון. אגב, אם הייתי יודע שזה הסכומים, אולי הייתי חבר יותר קרוב של אוריך, אני לא אוהב אותו, אבל אתה יודע, חבל, לא כיף. איפה הכסף הזה? ואנחנו יודעים איפה הכסף הזה. אני אתן לך את הדוגמה הכי קלה. כתוב, גנרלים לשעבר ואנשי מוסד לשעבר. כן, אבל זה לא רק זה, כשאני הולך כל זה מטופש. יש עורך דין, שאגב, הוא עזר ליועצת המשפטית לממשלה. בנקל. כן, למלט, עורך דין בנקל, למלט את הבן שלה מעבירה פלילית שהוא תועד עושה, אבל הוא זה. הוא מייצג את קטר בישראל, לגיטימי, בסדר, סבבה, אני לא מדינת אוהב. והוא מייעץ לצוות המשא ומתן. זאת אומרת, תשאלו את עצמכם את השאלה. לא, פליישמן, השאלה, קודם כל זה... רגע, אני רק אומר, תשאלו את עצמכם, גם אתה תשאל את עצמך חרמוני, אוקיי? למה אנחנו יודעים רק 3 שמות? אני לא אכפת לי, אני רק רוצה לדעת. אני יודע לאיזה קודש קודשים נכנס... $10 מיליון. אנשים משומנים פה מימין ומשמאל. אני אגיד לך משהו עקרוני, תקשיב. קודם כל, השאלות בדברים האלה, א', זה אחד אם יש גילוי נאות, האם יודעים. אם הוא בא ומעדכן את מי שצריך לעדכן, ויודעים את זה, זה משהו אחד. הדבר השני... מי אמר לך שהוא ידכן? אני לא יודע. למה אנחנו לא יודעים? בסדר, שנייה, דבר שני... למה לא בודקים? דבר שני, אני אגיד לך משהו, עכשיו משהו שהוא יהיה ברמה, שאני מניח שצריכה להטריד את כולנו, לא יודע, פלילי, לא פלילי, לא יודע מה נתונים נכונים או לא נכונים. אני לא רוצה שמדינה זרה, בטח לא קטר, תיכנס לקודש הקודשים. אני לא רוצה, אתה לא רוצה שהיא תממן אנשים שעובדים מעגל ראשון עם ראש הממשלה. לקודש הקודשים. אני לא יודע אם זה קרה או לא. לא, רגע. זה סבבה לך שמישהו משלם, מישהו מקטר משלם, לאדם שמייעץ לצוות המשא ומתן. רגע. קודם כל, כשמישהו אומר זה צריך להטריד את כולנו, זה כנראה מטריד רק את חלקנו, ודברים מסוימים בזה, כי בסוף, בסוף, לא. אוריך, מה לעשות, לצערו? יש לידו את השם ביבי, אז אותו יסרקו במסרקות ברזל, אני אפתיח לך מפה מערכת תשחט אותו. לידו קטר היא מדינת אויב. לא, אוריך הוא מדינת אויב, לפי ישראל. אבל את כל האלה, וזה אתה יודע, חרמוני, המערכת תלטף אותם במסרקות נוצה, ואולי תזמין איזה מישהו פעם לאיזה חקירונת, ואתה לא תדע את השמות שלהם בחיים, וחלקם, אגב, לא לשעברים, וחלקם, אגב, מדברים בטלוויזיה, ומה שפליישמן אמר זה השיא. אז אוריך, גם אם הכל נכון, אוריך זה פי 100 פחות חמור מהעובדה שעורך דין שמייצג את קטר, הוא גם בצוות המשא ומתן. רגע, אבל אם אני לא טועה, פורסם שפולי מרדכי היה הסגן של ניצן אלון, לא? זה היחיד שפורסם. היה הסגן של ניצן אלון, שהוא עם אינטרסים בקטר. ופורסם גם שהוא מייעץ לרמטכ"ל. אני לא צריך לחכות. עכשיו תבין עוד משהו, הקטרים הם לא סתומים, והם גם מעורבים בכל האירוע הזה. בוא, אני אגיד לך ככה, בשקט. הקטרים עכשיו מחזיקים מידע מפליל, על גנרלים בכירים לשעבר במדינת ישראל, וכל מה שהם צריכים לעשות כדי להפעיל עליהם מנוף, זה להגיד להם, אדוני, רק שתדע שאנחנו נדאג מחר שבחדשות 12 ידעו שאתה קיבלת מאיתנו כסף, אם לא תעשה א', ב' וג'. מי מאשר את הדבר הזה? ונשאלת השאלה, רגע, משה, עזוב את זה רגע. משה, כמה מהגנרלים האלה אני רוצה לדעת, מתראיינים כל היום בתקשורת, ומדברים על כמה חשוב להגיע לעסקת חטופים, שקטר מתווך. אני רוצה לדעת את הדברים, איפה המערכות, קרמוני? עירית בבקשה, אתה יודע. אני אגיד לך ממה הוויכוח הזה נובע. הוויכוח הזה נובע מכיוון שקטר היא מדינת אויב.
ועם מדינת רשע. בקטר ישבו בכירי חמאס וצהלו משמחה כאשר הם ראו את המתקפה של ה-7 באוקטובר. קטר היא זאת שמממנת את אל-ג'זירה, אני חושבת שהיא שנייה רק לעיתון הארץ בהפצת תעמולה אנטישמית ברחבי העולם. קטר היא מדינה של האחים המוסלמים ורוצה להפיץ את התורה, את האחים המוסלמים, שהיא לא תורה סימפטית אגב בכל רחבי העולם. רק מה קרה? לקטר יש המון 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 כסף. והקיומו של הכסף הקטרי ונכונותה להוציא אותו גם על מפעלות שחלקם אגב הם כן קרובים מדי לעניין הביטחוני, כל מיני ייעוצים ביטחוניים ומכאן כל הבכירים בצבא, אבל גם על כל מיני דברים שהם כאילו יותר חלביים, כמו אני יודעת, כמו המונדיאל בקטר, כמו כל מיני, אני יודעת, תקציבי מחקר וכאלה. אגב, היא קנתה באותה מידה גם את אירופה וגם את ארצות הברית, והעובדה שלא נתנו לה את הסיווג של מדינת אויב, גרמה לכמה אנשים להתבלבל. והבלבול הוא כזה, יש מדינה שלכל דבר ועניין היא מדינת אויב, והדבר היחידי שמציל אותה מהסיווג כמדינת אויב זה חשבון הבנק שלה. ואם מדינת ישראל... לא, זה גם אינטרסים של מדינת ישראל. יש אינטרסים, למשל עם החטופים, לא רוצים עכשיו להכריז עליה כמדינת אויב, כי היא מתווכת. ינון, הטעות, עכשיו באמת אי אפשר להכריז עליה כמדינת אויב, אבל היא דה פקטו היא מדינת אויב. זה לא העניין. העניין הוא מתי היא מדינת אויב ומתי היא לא מדינת אויב. הקשרים הכספיים של אנשים בישראל עם קטר התחילו לפני 7 באוקטובר, ועכשיו מה שקורה, אנחנו תקועים עם הפירות הבאושים של האירוע הזה. וגם ישראלים שנסעו למונדיאל בהמוניהם, מה לעשות, והתאגיד ששידר לדעתי מהמונדיאל בקטר, אף אחד לא היה אכפת לו, מצטער להגיד, אנחנו אכפת לנו רק כשאנחנו מגלים שהמדינה הרעה יועדת.